שלום לכם, משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ הכנסת, תוכנית מספר 25 עם הסיפורים החמים מהעולם, ואלה כותרות התוכנית שלנו הערב. צפון קוריאה שיגרה טילים לעבר יפן, אבל טראמפ ממשיך בקו הסבלני כלפיה והצהיר שזו אינה הפרת אמונים מצד קים. They were smaller missiles, short range missiles. Nobody's happy about it, but we're taking a good look and we'll see. We'll see. לעומת זאת, מול איראן, הממשל מפגין קשיחות. ארצות הברית משגרת נושאת מטוסים ומפציצים לאזור המפרץ. Risk of military confrontation, sir? I guess you could say that always, right? החרפה במלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין. השיחות בין המעצמות כשלו, וטראמפ הורה להטיל מכסים על כל הסחורות מסין. The days of the United States being taken advantage of are over. הילרי קלינטון קיבלה 3 מיליון קולות יותר מטראמפ, אבל הפסידה את הבחירות בגלל שיטת האלקטורים. עכשיו הדמוקרטים מבקשים לשנות את השיטה. The person who gets the most votes gets the office, and only with the office of the presidency is it sometimes the opposite. הימין הקיצוני בפולין מחריף את המאבק נגד השבת רכוש שנגזל מיהודי המדינה בשואה. Złapać mały palec, to za chwilę będą mieli całą rękę, nie dłoń, całą rękę. והמאבק להגנת בעלי החיים. כלבי ים שנלכדו על ידי מבריחים שוחררו לחופשי. סיפור השבוע שלי הוא סיפור של סלחנות וסובלנות מפתיעות מאוד. הסלחנות והסובלנות של דונלד טראמפ כלפי רודן צפון קוריאה קים ג'ונג איל. בימים האחרונים צפון קוריאה שיגרה טילים לעבר יפן, שוב ושוב ושוב שיגרה, והנה התגובה של טראמפ. Well, we're looking at it very seriously right now. They were smaller missiles, short range missiles. Nobody's happy about it, but we're taking a good look and we'll see. We'll see. The relationship continues, but we'll see what happens. טילים קטנים, לטווח קצר, היחסים נמשכים, נראה מה יהיה. טראמפ אפילו אמר שהוא לא מחשיב את השיגורים התוקפניים הללו כהפרת אמון מצד צפון קוריאה. Negotiate, they're talking about negotiating, but I don't think they're ready to negotiate because we have to either do it. It's very much like China. The vice premier is coming here today. We were getting very close to a deal, then they started to renegotiate the deal. We can't have that. We can't have that. קשה להבין אם טראמפ התכוון לסין או לצפון קוריאה, אבל ידידו הטוב קים ממשיך לתעתע בכולם. 누구를 겨냥한 것이 아닌 정상적인 군사 훈련의 일환으로서 지역 정세를 격화시킨 것도 없다. 우마 שמעניין בכל הסיפור הזה שדווקא לנוכח הסלחנות המפתיעה של טראמפ, צפון קוריאה רואה את עצמה כקורבן. 우리의 정상적이며 자체 방어적인 군사 훈련에 대해서만 도발이라고 걸거드는 것은 점차적으로 우리 국가의 무장 해제까지 압박하고 정당에는 우리를 목자고 접어두는 기도를 노골적으로 표출시킨 것이다. 에반템 에제 베네츠폰 코레아 아필로 아기누야 라페 콜카 של 아르츠트 브리트 후 아마세 아톡파니 베에멧. לכל הסיפור התמוה הזה יש רק הסבר אחד, ההתעקשות של דונלד טראמפ. האם המעשים של קים לא גורמים לו אפילו לפקפק? בשלב מסוים אני עלול לאבד בו אמון, הוא אומר, אבל כרגע בכלל לא. ולמה באמת שטראמפ יאבד אמון אם כל מה שעושה ידידו הטוב בפיונגיאנג זה לשקר ולשגר? משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, ועכשיו מצטרפת אליי כאן באולפן אורחת התוכנית הערב, קרולין גליק, עיתונאית, פובליציסטית, חוקרת מדיניות. שלום קרוליין. שלום ניצן. שמח מאוד שאת כאן. אני שמחה להיות פה. כן. אז בואי נעבור ישר לנושא הראשון. בבקשה. איראן. הבית הלבן הודיע השבוע כי ארצות הברית תשלח למזרח התיכון כוח ימי שכולל נושאת מטוסים ומפציצים בתגובה לאזהרות וסימנים גוברים ומטרידים, כפי ש... הודיעו, הנוגעים לאיראן. בתקשורת דובר כי הפנטגון הגיש לטראמפ, בעצם ליועץ לביטחון לאומי ג'ון בולטון, תוכנית להסלמה מול איראן שכוללת אלפי חיילים. טראמפ עצמו אומר כי הוא מוכן לעסקת גרעין חדשה, ואילו נשיא איראן דבק בהסכם הנוכחי. The risk of military confrontation, sir?
I guess you could say that always, right? Isn't it? I mean, you know, always. I don't want to say no, but hopefully that won't happen. Their economy is a mess ever since I took away the Iran deal. They have inflation that's the highest number I've ever heard. They're having riots every weekend and during the week even. And what they should be doing is calling me up, sitting down, we can make a deal, a fair deal. We just don't want them to have nuclear weapons. Not too much to ask. مردم ما بدونن ما از برجام خارج نشدیم. فکر نکنن برجام نیست. برجام هست. برجام پا برجاست. اما اون روی سکه برجام را ما امروز نشان میدیم. همون برجامی که به ما میگه در بند 26 و 36 که در صورت تخلف طرف متقابل شما هم می توانید تعهدات خودتون را بکاهید در هر سطحی. بتخلص کارولین ایران כן נסוגה מההסכם, בניגוד למה שהוא אומר פה. היא הודיעה לשגרירי בריטניה, צרפת, גרמניה, סין, רוסיה, כל המדינות ששותפות להסכם, שהיא מחליטה להפסיק ליישם חלק מההתחייבויות שלה בתגובה לצעד האמריקאי. ועכשיו השאלה מה יקרה? זאת אומרת, אם כתוצאה מביטול ההסכם איראן תחזור להעשיר אורניום בהיקפים הקודמים, אז מה התועלת בכל המהלך של טראמפ? וזאת שאלה מאוד מאוד מהותית, כי הרי האיומים האלה להפעיל כוח צבאי, אני לא חושב שבאמת ארצות הברית הולכת למהלך צבאי בהיקפים כאלה מול איראן. טוב, אתה יוצא מנקודת הנחה בעייתית מאוד מבחינתי, כי אתה לוקח את ההסכם הזה של אובמה כאיזשהו הסכם שמונע מאיראן לפתח נשק גרעיני, ועל כן עכשיו האיומים שהם ימשיכו להשאיר אורניום, יחזרו להשאיר אורניום ב-20% ההשערה, שזה כאילו דבר התפתחות מהותית, אבל היא לא, משום שההסכם הזה לא היה אף פעם הסכם שמנע מאיראן לפתח נשק גרעיני. לא, זה במחלוקת, את יודעת. לא, זה לא במחלוקת. אפילו הנשיא אובמה אמר שאם איראן תקיים את ההסכם כלשונו, ככתבו, אז בסוף התקופה של ההסכם זה ייקח להם אפס זמן לפתח נשק גרעיני, כך שאי אפשר להסתכל על ההסכם הזה ולהגיד שההסכם הזה בכלל נועד למנוע מאיראן. זה להפך, זה עשה להם לגיטימציה להשגת נשק גרעיני. אבל הם קיימו את ההסכם, עכשיו אין הסכם, הם לא חוזרים. אבל הם קיימו הסכם, לא, כי אתה צריך גם להבין, אם זה לא לאי הפצת נשק גרעיני, אז מהו? אז זה הסכם שילומים. זה הסכם שילומים שאיראן אומרת, הורידו את היקפי הייצור בכורים, והיה פיקוח. אבל לא, אבל הם המשיכו לפתח. אבל עכשיו אין כלום. אבל לא היה כלום לפני כן, חוץ מדבר אחד, שזה שילומים. שזה 150 מיליארד דולר שזרמו לאיראן לאחר סיכום ההסכם הזה. אגב, שאף פעם לא נחתם, כך שלקרוא לזה הסכם זה מצחיק. אבל בלי שום קשר, אז ברגע שהנשיא טראמפ החכם עצר את השילומים האלו לאייתולות, אז באמת אין להם טעם להמשיך את השקר הזה, את ההצגה שכאילו הם לא מפתחים נשק גרעיני. ועל כן, זה מובן מאליו שהם פועלים כפי שהם פועלים. כפי העניין הזה בוויכוח, דעתי שונה על ההסכם הזה היה פיקוח והם קיימו אותו. אבל זה גם כן לא נכון, משום שההסכם עצמו נתן לאיראן להגדיר כפי שהיא רוצה מהו אתר צבאי, ולפקחים של האום לא הותר להיכנס לתוך כל אתר צבאי. ועל כן, חלק מאוד נכבד מאתרי הגרעין של איראן בכלל לא היו תחת פיקוח. אבל תראי מה קורה עכשיו. עכשיו אין הסכם, עכשיו הם חוזרים. אבל לא היה הסכם לאי הפצת נשק גרעיני. בעניין הזה אני חולק עלייך. בכל מקרה, עכשיו אני חושב שאין לנו ויכוח שבעצם אין הסכם והם חוזרים לפעילות בכיף מלאה. אומרת שהם גם היו בקודם, אני אומר שלא היו, אבל תראי איזה הבדל שמול צפון קוריאה, שיש לה נשק גרעיני, שעושה שיגורי טילים, כמו שהזכרנו קודם, שמאיימת על שכנותיה, שהיא תוקפנית, שזאת מדינה מטורפת, שם דווקא טראמפ נוהג באיזה מין סלחנות, אבל זה כל העניין, שהיא בלתי מובנת. למה? זה כל העניין. זה מובן לך? ברור, כי לצפון קוריאה יש נשק גרעיני, וברגע שיש לה נשק גרעיני, אז היא מהווה איום מסוג אחר, ועל כן גם היחס שהיא זוכה לו, אפילו מנשיא טראמפ, צריך להיות הרבה יותר מלטף. אבל אם רוצים שהיא תתפרק... זאת כל הבעיה, אתה רוצה שאיראן תהיה במצב הזה? זה כל הסיפור פה. אני רוצה שהמדיניות תהיה עקבית, אני נגד הפצת נשק גרעיני, ואני לא מבין למה... אתה לא יכול להתייחס למעצמה גרעינית, שהיא מדינה פושעת,
באותה צורה שאתה מתייחס למדינה פושעת שעדיין לא השיג נשק גרעיני. אז למה הוא לא מתייחס אליה כמדינה פושעת? זה מה שמשגע אותי. כי יש לה נשק גרעיני, זה כל התכלית. אבל את יודעת, אבל למה החיבוקים? למה העדה? כי יש לה נשק גרעיני. כן, בסדר, אבל לא צריך להירוד, לא צריך לשמוח, לא צריך להגדיר את קים, לא צריך להגדיר, תראי, לא צריך להגדיר את קים, ידידי הטוב, מערכת יחסים נפלאה. הרי זה, את התלוננת קודם שלאיראן נתנו לגיטימציה בשילומים האלה, כמו שקראת להם, ותראי איזה לגיטימציה. לא, לגיטימציה לפיתוח גרעין, זה משהו אחר, וכאן אני גם צריכה להגיד לך. לא, אבל בואי תראי איזה לגיטימציה נותן טראמפ לקים הרוצח הזה, שאין לנו ויכוח שהוא רוצח ורודן מטורף. לגיטימציה בינלאומית, הוא היחיד שהסכים בכלל להיפגש איתו, תמורת מה, והוא רק שיקר ורימה וממשיך בגרעין וממשיך בטילים. אבל עוד פעם, אתה צריך להבין שהמדיניות המהותית של הנשיא טראמפ כלפי צפון קוריאה הרבה יותר נוקשת מזו של קודמו אובמה וגם של בוש, משום ש... הוא כן חיזק את הסנקציות, והוא כן גרם שוב פעם לקריסה של הכלכלה של צפון קוריאה, כך שזה שהוא מחבק אותו, הכל נחמד ויפה, אבל בפועל הוא חונק אותה. הייתי רוצה להאמין בזה, לדעתי המצב בדיוק הפוך, אבל בואי נעבור... אבל זה לא הפוך, זה כל הסיפור, למה בעצם השיחות התמודדות? כנראה שלא נסכים... כי קים ג'ונג איל אמר, אני רוצה שתסירו את הסנקציות, ודונלד טראמפ אמר, אני הולך הביתה. טוב, אז בואי נעבור לעוד מקום באסיה, ששם יש כן סנקציות אמריקאיות, ונבדוק אם יש להם השפעה או לא. נהיה. מלחמת הסחר בין ארצות... שוב. אני אעשה שוב, הוא יתקן בעריכה. מלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין מחריפה. המסע ומתן שמנהלות שתי המעצמות בשנה האחרונה הגיע למבוי סתום, וטראמפ הורה להטיל מכסים על כל הסחורות מסין. בתגובה, סין מאיימת בצעדי תגמול משלה. We can no longer tolerate unfair trading practices that steal American jobs, wealth and intellectual property. The days of the United States being taken advantage of are over. 加征关税解决不了任何问题，中方从来不会屈服于外部的压力。我们有决心、有能力维护自身的合法和正当权益。 בעניין הזה, הנה רק להראות לך שאני לא איזה דוגמטי ומקובע, אני חושב שבעניין הזה טראמפ צודק באופן עקרוני. ולמה? כי סין נוהגת ביחסי הסחר שלה מול ארצות הברית, אבל גם מול גורמים אחרים, באופן לא הוגן. המעורבות הממשלתית, הריגול התעשייתי, הקניין הרוחני, אי שמירת הזכויות, כל הדברים שטראמפ ציין הם נכונים. השאלה עם הדרך הזאת של הטלת מכסים, שזה שינוי דרמטי מכל מה שהממשלים האמריקאים עשו ב-30 שנה האחרונות, מאז שסין פתחה את הכלכלה שלה, זאת הדרך הנכונה, כי השאלה אם ארצות הברית מסוגלת להפעיל לחץ כזה על סין, וסין זה לא איראן וגם לא צפון קוריאה, סין זה יריב רציני ביותר. בגלל שהיא יריב רציני ביותר, אז באמת צריך לבחור את הדרך שבה אתה הולך לטפל בה, משום שהאיום של סין, אם הנשיא טראמפ לא יצליח כאן להגיע להסדר אחר מבחינת יחסי הסחר בין שתי המדינות, האיום שהיא מהווה עבור הכלכלה האמריקנית ובכלל ארצות הברית בעצמה רק יגדל. אז אני חושבת שכאן אנחנו רואים באמת דרך טיפול מאוד מתוחכמת, שבעצם הוא לוקח את הדברים שהם חלשים בהם, הסינים, וגם שיש קונסנזוס רחב בקהילה הבינלאומית לרבות באירופה לגביהם, והוא מנסה לבסס על זה מנוף לחץ רציני ומשמעותי נגד סין, וזה עובד. כמובן, ארצות הברית גם משלמת מחיר. על כן היה מאוד חשוב התזמון של התקרית הזאת, של ההתנגשות, משום שהוא היה צריך באמת להגיע לממדי צמיחה של המשק האמריקני, שהגיעו למעל 3% ברבעון האחרון, שיאפשרו לאמריקנים באמת לסחוב את זה, יודעת, עד שיגיעו להסכם, ויכול להיות שה-G20 שיבואו המנהיגים ויפגשו שם, יכול להיות ששם באמת יצליחו לגשר על הפערים. יודעת, יש פה עוד עניין שצריך גם להסביר. המטרה המוצהרת של טראמפ זה הגירעון המסחרי, שהוא לטובת סין, כן. כמובן הוא רוצה לצמצם אותו, אבל זהו בדיוק. אני חושב שהמטרה היותר בסיסית והיותר חשובה מבחינת ארצות הברית, זה ה...
או הניסיון לבלום את ההתקדמות הטכנולוגית של סין, את היתרון הטכנולוגי. תראי, זה מה שמדאיג את האמריקאים. הסיפור של הבינה המלאכותית, הביג דאטה, טכנולוגיות המידע, כל מה שסין מתפתחת בו ועשויה לעבור את ארצות הברית בשנים הקרובות. העניין הוא שכדי שסין תסכים לדבר כזה, ובכלל ללחץ הזה של טראמפ, צריך להיות כזה שינוי באופי המשטר הסיני, שקשה להאמין שהמפלגה הקומוניסטית הסינית תסכים למהלך כזה. אנחנו נצטרך לראות, כמובן, אבל מה שאני רוצה כן להדגיש כאן בפניך, זה באמת שהתחזית עבור יחסי ארצות הברית סין, לא טובה לארצות הברית, משום שבאמת בסין בוגרים מחלקות להנדסה ומדעים מדויקים פי 5 תלמידים מדי שנה מאשר בארצות הברית, מה גם שהרבה מהסטודנטים לתואר שלישי במקצועות האלו הם בכלל סינים בארצות הברית, כך שיש כאן בעיה חמורה, ועל כן כאן אגב נכנסת הזווית הישראלית, משום שככל שישראל תצליח, לפני הזווית הישראלית, בוא נשמע דברים שטראמפ אמר לאורך השנה, והוא היה לדעתי אופטימי מדי ביחס לסיכויי הדיל הזה עם הסינים שעכשיו נתקע. הנה בוא נראה. The deal itself is going along pretty well, I would even say very well, we'll see what happens over the next couple of weeks. But we're getting close to a very historic, monumental deal, and if it doesn't happen, we'll be fine too, maybe even better. And I find China, frankly, in many ways, to be far more honorable than Brian, Chuck, and Nancy. I really do. I think that China is actually much easier to deal with than the opposition party. טוב, פה הוא קצת מגזים כדרכו, בסדר, אבל עם סין זה לא כל כך פשוט. עכשיו לגבי ישראל, אנחנו סך הכל, את יודעת, בין הפטיש לסדן, אמריקאים מפעילים עלינו עכשיו לחץ מאוד קשה ביחסים המסחרים עם סין, אבל יש לנו אינטרס גם מול הסינים שהוא אינטרס כביר מבחינת ישראל. ספק, ואני רוצה רק להגיד לגבי העניין הזה, קודם כל אנחנו צריכים לראות שבפיצוץ השיחות שהסינים הטילו מחסים על ארצות הברית, זה בעצם היה נשק קל מאוד של הסינים שהצביע על כן כוונה לחזור לשיחות ולסגור עסקה, כי הם היו למשל יכולים להתחיל למכור את את השטרי חוב של ארצות הברית, שבעצם הם, יש להם בבעלות 10% על הכלכלה האמריקאית. זאת אומרת, זה דבר מטורף, יש להם יותר מטריליון דולר של חוב אמריקני. רוצים דיל, אבל זה לא הדיל שארצות הברית מעוניינת בו. נצטרך לחיות ולראות. אגב, לגבי ישראל בפטיש והסדן, אז קודם כל רציתי להגיד כלפי ארצות הברית, בגלל שיש לנו יתרון יחסי ביצירת, בייצור מהנדסים ומדענים בטכניון ובפקולטות האחרות שלנו להנדסה ולמדע, אז יש לנו כאן דרך והזדמנות למנף את ההצטיינות שלנו בתחומים הללו כדי לשנות את האופי של היחסים שלנו עם ארצות הברית ברמה האסטרטגית, כי הם חייבים את הסיוע שלנו ואת השיתוף פעולה, ואני חושבת שאם נפעל בחוכמה, אז במקום לקבל סעד בתור סיוע חוץ שנתי, אנחנו צריכים לבנות כאן שותפות אמיתית בפיתוח מערכות נשק ואחרות עם הפנטגון, באמצעות ההצטיינות שלנו בתחומים האלו שבהם יש שם גירעון. טוב, אז בואי נעבור למה שקורה בתוך הפוליטיקה האמריקאית. כן. הנה. בבחירות האחרונות לנשיאות זכתה המועמדת הדמוקרטית הילרי קלינטון ב3 מיליון קולות יותר מטראמפ, אלא שכידוע קלינטון הפסידה במניין האלקטורים. הפער הזה הוא מה שעומד מאחורי מאמץ מחודש של הדמוקרטים לבטל את שיטת האלקטורים. סקר באתר פוליטיקו בחודש שעבר גילה כי 50% מהאמריקאים תומכים בשינוי השיטה, מעבר להצבעה ארצית, לעומת 34% התומכים בשיבור המצב הקיים. כעת הגיש הסנאטור הדמוקרטי בריין שץ הצעה לתיקון החוקה למעבר לשיטת בחירות ארצית, שבה יספרו הקולות של כלל אזרחי ארצות הברית ולא של כל מדינה בנפרד. Well, it's a basic principle. We ought to count all of the votes. All of the votes ought to count equally. And the person who gets the most votes ought to be president. It's the way we do it for mayor or congressman, for United States senator, for governor, for the state house, for the county council. The person who gets the most votes gets the office. And only with the office of the presidency is it sometimes the opposite. טוב, פה צריך לספר איזה קוריוז, ב-2012 שהיה רומני מול אובמה, אז באותו לילה היה נראה שרומני,
רומני שרומני מוביל, ואז טראמפ צייץ בטוויטר, האזרח טראמפ, הוא אומר, אובמה הפסיד את הקול הפופולרי, אבל עדיין מנצח בבחורות, אנחנו זקוקים למהפכה, זאת אומרת לשנות. ועכשיו, כשזה עבד לטובתו, מה שנקרא, הוא שינה את עמדתו, והוא מחזיק בעמדה המפוחה, והוא כמובן מתנגד לשינוי השיטה, אז כמובן שזה מפוזיציה, הדמוקרטים עכשיו תומכים, והרפובליקאים מתנגדים, כמובן בגלל יחסי הכוחות הפוליטיים. אני, להערכתי, אולי תחלקי עליי, הסיכוי לשנות את השיטה הוא אפסי. הנה, אנחנו מסכים ב-100% ניצר. לא, אבל לא בגלל שזה צודק. בעיניי השיטה הזאת יש בה הרבה עיוותים. אני מבין את השורש ההיסטוריה, אבות המייסדים, זכויות המדינות, מדינות קטנות מול מדינות גדולות, אבל היום, בממדים של ארצות הברית ובהבדלים שנשחקו בין המדינות, השימור של השיטה הזאת של חבר האלקטורים הוא דבר שבאמת גורם לעיוותים קשים ביותר. טוב, אני חולקת עליך פה ב-100%, אוקיי? בסדר? נשאר ידידים. למה? כי באמת יש כאן צורך של מדינות קטנות יותר מבחינת אוכלוסייה, כן לבוא לידי ביטוי בבחירת הנשיא. כי ברגע שאתה אומר שזה יהיה רק ארצי, רק ההצבעה הפופולרית, אז בעצם אתה רואה שהחופים, ניו יורק, קליפורניה וכולי, שיקגו, הם אלו שיקבעו את כל מה שקורה בתוך ארצות הברית, ואף אחד לא ישמע ולא יהיה להם אכפת מהדעה של מאות מיליוני אמריקאים שחיים במדינות דלות אוכלוסייה יותר. ומאוד חשוב, כשאתה נמצא בתוך, באמת, בתוך מדינה רב גונית כזאת, גדולה כזאת, שכל אחד ייוצג ברמה ארצית. שזה יש סנאט, אתה יודע, יש בית נבחרים. כן, אבל הנשיא... ובסנאט יש את האיזון אבל הזה. אבל הנשיא צריך להיות זה שמייצג את כלל הציבור, ואם הוא מקבל את הרוב, אבל אנחנו רואים שרוב המדינות, החלק הארי של המדינות, מצביע רפובליקני, ורק כמה מדינות מועטות מבחינה מספרית, אבל רביעיות אוכלוסייה כן. קובעות כל פעם את הרוב שלהם, את כל האלקטורים נכון, שלהם, שני, לדמוקרטים. תראי מה עוד קורה. בגלל השיטה הנוכחית, אז הבחירות בעצם מתנהלות בכמה מדינות בודדות שהן מדינות מתנדנדות. כן. בכל שאר אמריקה אין בעצם בחירות. בקליפורניה אין בחירות, במיסיסיפי אין בחירות. זה לא נכון, לא, כי הם מצביעים. הם מצביעים, כן. אבל זה לא משנה בעצם מה הם מצביעים, כי, כי המדינות האלה מזוהות עם צד אחד. עכשיו תראי, תארי לך את רפובליקאית בקליפורניה. אין לך אפילו טעם להצביע, כי בעצם הקול שלה לא נספר. המדינה הולכת לדמוקרטים, האלקטורים בצד של הדמוקרטים. את ההצבעה שלך מוחקת אותה. השיטה מוחקת אותך, ולכן יש פה עיוות שצריך לתקן. עכשיו תראי, בבחירות האחרונות, 3 מיליון קולות פער, זה לא דבר שאפשר להתעלם ממנו. אני חושבת שאפשר להתעלם ממנו, עוד פעם. התעלמו ממנו, זאת השיטה. לא, כי יש שיטה, ויש שיטה שעובדת, שגם כן מביאה לכך שלכל מדינה ולכל אזרח, יש קול ויש השפעה על זהות נשיא ארצות הברית, וזה לטובה. בוא נסכים כמו שהסכמנו כבר בהתחלה, שבשורה התחתונה, בגלל הקונסנזוס שדרוש לשינוי החוקה, זה לא יעבור. אין אל תמינה. אבל אני בדעתי שזה לא מה ממש... מה מפתיע. לא פייר. כן. אבל לא מפוזיציה, האמת, ממש... ממש לא. לא, לא. גם אם זה היה הפוך, אני חושב שזה היה... נשבע לך. אוקיי. טוב, הלאה. אלפי פעילי ימין קיצוני הפגינו בוורשה נגד השבת רכוש שנגזל מיהודי פולין בשואה. המפגינים צעדו אל שגרירות ארצות הברית במחאה על חוק אמריקאי להשבת רכוש יהודי. ראש ממשלת פולין, מתאוש מורבייצקי, הצהיר, לא נאפשר תשלום פיצויים לאיש, אנחנו אלה שראויים לקבל פיצוי. טוני אופיניון זה תותי חודג'י. Chodzi o wrogie przejęcie państwowości polskiej. Proszę nie mieć co do tego wątpliwości. Nie ma na świecie takiego prawa, które by sankcjonowało to. A Amerykanie chcą od nas jakby wymusić to, żebyśmy wypłacali te odszkodowania, które są po prostu bezprawne. Ja już jestem dosyć starym facetem. Doświadczyłem różnych rzeczy i wiem, że jeżeli pozwoli się Żydom złapać mały palec, to za chwilę będą mieli całą rękę, nie dłoń, całą rękę. To wzot antysemiut buta wycharifa. Rak צריך פה הסבר קטן, החוק הזה האמריקאי
זה חוק שמחייב את הממשל האמריקאי לדווח לקונגרס על המצב ב-40 מדינות יותר שחתמו על הצהרה להשבת רכוש ופיצוי, וגם פולין חתומה על זה. והטענה של אלה שהפגינו שם נגד היהודים, שהתביעות של היהודים עלולות להסתכם בסכום של 300 מיליארד דולר, זו טענה מופרכת. ואני אגיד לך למה, כי פשוט רוב רובם של בעלי הרכוש היהודי בפולין ויורשיהם נרצחו בשואה, ואין מי שיתבע. כן, אז מה שאנחנו רואים כאן, כמו שאתה אמרת, זה אנטישמיות לשמה, ואני לא מפתיע אותי, כמובן שזה מצער, אבל זה לא מפתיע אותי, כי זה אירופה. אין ארץ באירופה שאנחנו לא רואים את ההשפעה של האנטישמיות על הלך הרוח הציבורי וגם על הפוליטיקה. ואני חושבת שכאן, מבחינת ישראל, אני בכלל, באופן אישי, גם כל היחס שלי לאירופה, לאור ההיסטוריה הנוראית שלהם כלפינו, של אלפי שנה, לא רק של השואה, מה אנחנו מצפים מהם? אני בכלל, התפיסה שלי אומרת, אנחנו עם אירופה צריכים לעבור לעשות עסקים. מי שבא, ברוך הבא, אבל אין כאן סנטימנטים. טוב, אבל אם כבר את אומרת לנקודה הזאת, את יודעת, המשטרים האלה, ממשלת פולין, בדיוק. הונגריה, זה החברים הכי טובים של נתניהו ושל לא הימין הישראלי. לא של נתניהו, של ישראל, הרי פולין, וכמובן לא צרפת, היא זאת שאירחה את ועידת הגרעין נגד איראן בהנחיית האמריקאית, שישראל ישבה שם עם ראשי מדינות ערביות בפעם הראשונה בפרהסיה, שזה היה דבר שלא היה קורה לא בבריסל, לא בגרמניה, החברה שלנו כאילו שתומכת בחיזבאללה ובאיראן, כן, ומממנת את כל ה... ומממנת... וגם צוללות וגם... לא, אז אני אומרת שהמתנות של גרמניה לא צריכות להרשים אותנו. מה שצריכה להרשים אותנו זה שהיא זאת שמתעקשת לא להוציא את חיזבאללה מחוץ לחוק, ושנציגים של ממשלת מרקל הלכו לשגרירות איראן בחגיגות 40 שנה למהפכה החומייניסטית כדי לחגוג את המהפכה הזאת ביחד עם אחיהם האיראנים. אז היום, עם כל הכבוד, אני אומרת ש... בעניין הזה כנראה גם לא נסכים. אני רק יכול להגיד לך שכשאת מסתכלת היום על אירופה, מי הממשלות שמעודדות חוגים אנטישמיים, ומי הממשלות שפועלות נגדם, אז את רואה את הקו בדיוק בין צרפת וגרמניה שנמצאת בצד הנכון, לעומת פולין והונגריה שנמצאת בצד הפסול. עוד פעם, אני אומרת, זה לא נכון, הרי הייקו מאס, שר החוץ של גרמניה, נמצא, הוא ראש מפלגה שתומכת גם ב-BDS וגם באיראן וגם בחיזבאללה, אז איפה לא הפירוש של האנטישמיות? הוא לא תומך, אז אני חולק עליך עובדתית. כן, הבן אדם אומר שאושוויץ הוא זה שמכוון אותנו. הוא לא תומך ב-BDS. הוא תומך בחיזבאללה, הוא תומך באיראן, הם ממשיכים לממן את ארגוני BDS פה בישראל ובעולם. איזה ארגוני BDS בישראל? שוברים שתיקה. לא, זה לא ארגון BDS, שוברים שתיקה מתנגדים ל-BDS. טוב, אני... מה לא נסכים לא להסכים? לא נסכים, לא נסכים. אבל אולי על הנושא האחרון בכל זאת נסכים. מה? משהו חביב, לא פוליטיקה. טוב, בוא נראה. אז בואי תראי, אנחנו ניפרד כאן על רקע תמונות שמגיעות מסין, אבל לא של מלחמות סחר ודברים מהסוג הזה, אלא של החיות הנחמדות האלה. זה גורים של כלבי ים שעכשיו ממשלת סין, בעקבות ההגנה שלה על בעלי חיים, משחררת כל מיני חיות כאלה שתפסו ציידים ומבריחים לא חוקיים. אגב, הגורים האלה במקומות מסוימים לוקחים אותם לפרווה, דווקא בסין צריך אותם בשביל הרפואה הסינית המסורתית, ולכן לוכדים, וזו חיה בסכנת הכחדה בסין. והנה ממשלת סין, שבעבר לא הייתה, נאמר, רגישה ככה מבחינה סביבתית, לסוגיות כאלה, עושה את זה ומצלמת את זה, וכן. אני בעד, מה איתך? אני בעד. יופי. את רואה, בסוף הסכמנו. קרולין גליק, אני מאוד מודה לך שהגעת למשחק חוץ. אני מודה לך. מקווה לראות אותך שוב כאן בקרוב. תודה. ועד כאן, משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, תוכנית מספר 25. תודה לכם הצופים. אגב, אפשר לצפות בתוכנית הזאת בכל עת ביוטיוב וגם בפייסבוק. נהיה כאן בשבוע הבא עם עוד משחק חוץ. להתראות.